חצי צד ימינה? ימינה? ימינה השני. אלמה וסיוון, אתם תופסות קצת... כן. אבל תמשיכו, תמשיכו. אין... פייק, רגע! לא הייתי מוכנה לזה שזה כמו עכשיו! צלמי. די. הנה אני בא, אם אתם מחפשים כישרון חדש, אז אני אשב לי מילה. פשוט עשית לב, וזהו. נורא בעייתית. מוכנות? נורא בעייתית. כן, יאללה. אוקיי, עברנו לצד תימני ולא התקנו אותי? בוא נעשה עוד אחד. אבל חכי. מה זה אתה? I love you. בוא יפה שלי. זה היה מעולה, וואי, הקפיצה. אימא, הקפיצה הייתה מושלמת. תמונה. כן, רגע. חרה של הפקה. בי? פאק! וואי, איזה מפה, טמבר, מעולה. כמעט נזכרתי בו. וואו. מין, מין, מין. יאללה. אלמה. יש? כן. בואי, בואי, בואי. חבל שזה מצולם, כי הטמטום הזה. רגע. לפתוח. לפתוח. למה אתה לא מרופס? קחי. לא, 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 לא. תפסיק לשבוע. איפה אתה? מה היה תחזרי? I'm going to go.
אפשר ורצוי.